כל... זאת אומרת, בוא נאחד זמן לטלחלך לרכילות. הרי אי אפשר לבלום את זה. ואם לא אמרת את זה עכשיו, פשוט תהיה בשקט. אפרופו לכילות ואפרופו לכלוך, כן. אני חושב שה... שמה שמח"ש קובעים בעניינו של ניצב בר-לב, הוצנע בעמודים האחוריים של העיתון, והיה צריך להיות כותרת ראשית. אומרת מח"ש. שאין שום, שום, בשום אופן, שום אה, משהו שיתמוך בזה שניצב בר לב תקף עם איזושהי אה, אספירציה מינית את הגברת, אה, את הדוקטור אה, אורלי אינס. וזוהי אמירה מדהימה בעיניי, אה, שמצטרפת לאג'נדה שלמה שאני ככה רתום אליה, ואתה יודע, היה כאן מקרה שאדם אה, כמעט היה אה, מפכ"ל. מפכל. ויורת אה, עם איזה לכלוך, גם, גם על הדבר הזה צריך לדבר. כי, כי יש בזמן האחרון גם עניין של בן אדם כמעט נהיה, צץ איזה לכלוך מאיזשהו מקום, לא ממצים את חקירת הלכלוך. עצם זה שצץ לכלוך, הבן אדם מתבטל, רוצים לסדר מהר מהר, לוקחים מישהו אחר, אולי פחות מתאים, כן? חולפת איזה חצי שנה, מסתבר שההוא לא עשה כלום, או עשה משהו מינורי. וההוא כבר הפסיד את שמו, את חייו, את קידומו, את הקריירה שלו. כי עכשיו, כי ההכחשה היא כבר בעמודים האחוריים. וניצב בר לב עכשיו הולך עם איזה כתם של ליפסטיק על הצווארון, שלא צריך להיות שם. ולגבי מה שעשתה הדוקטור אינס, אני לא בוחן לב וכליות. אבל מעניין למה, למה, למה היה דחוף לה למה היה דחוף לה, לעשות את כל המהלך ה... היא תטען שזה, בן הסתם שזה מח"ש וכולי, וזה פנימי, אז העסק עדיין באמצעו. מח"ש היום לא יושב במשטרת ישראל, זה יחידה של משרד הפנים. כלומר זה לגמרי ערכה, לגמרי עצמאית. נזקו לחלוטין, בטח. הנה מבזק, נמשיך לך. עדיין יש זכותי לאור, כל טוב. רק זנב של השיחה דקודם על ניצב בר לב. אנחנו קוראים, אני מרשה לעצמי, ב, גם בשמך, לקרוא שוב לביטול התקנה שתיקנה בשעתו עדנה ארבל, שאוסרת על העמדת נשים שהעלילו על גברים, עלילות שווא, וקרקסו להם את החיים. הגיע הזמן להעמדות לדין. אני לא יודע אם זה המקרה או לא המקרה, אבל... זמן להרתעה של הדברים האלה, לא יכול להיות... שמע.